השם, הסוגיה שאנחנו רוצים לעסוק בה זה הנושא של תקיעת שופר, אבל הפעם נסתכל על זה בהיבט הפשטני והקבלי קצת, ונלמד איזשהו קטע בזוהר בפרשת ויקרא בדף י"ח שמדבר מה זה בעצם התקיעת שופר. כמובן כולם יודעים, תוקעים בשופר זה גזירת הכתוב, הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לתקוע בשופר בראש השנה, כולנו יודעים. איזה כוונה אנחנו מכוונים כשאנחנו שומעים את השופר? גזירת הכתוב, לקיים מצוות עשה מדאורייתא, לתקוע בשופר, לשמוע כל שופר. נפלא מאוד. אבל אנחנו צריכים לדעת שהשופר בעצם יש לו הרבה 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 דברים, גם רמזים וגם פשטים וגם דברים נפלאים. ונפתח בשאלה שכל אחד מאיתנו ודאי אי פעם שאל אותה, ואם לא אז עכשיו הוא ישאל אותה, ואז הוא יבין באמת שהשאלה הזו היא כואבת. הרמב״ם כותב בהלכות תשובה בפרק ג' הלכה ד' שהשופר בעצם יש לו רמז לעורר את האדם בתשובה. אז נכון שאנחנו מקיימים את מצוות השופר כגזרת הכתוב, אבל עדיין יש בו משהו. מה הדבר הזה נקרא? אורו אורו ישנים מתרדמתכם. השופר התפקיד שלו לעורר אותנו מהשינה. היום מי שיתפלל עם האשכנזים כבר תקעו בשופר, ראש חודש אלול. ומי שלא יתפלל עם האשכנזים, אז הלילה מתחילים את הסליחות, אנחנו בני ספרד, כבר בית באלול, כולנו נתקע בשופר באמירת י"ג מידות, וגם בקדיש האחרון שקודם שיר המעלות ממעמקים, כולנו נתקע בשופר בעזרת השם. מה התפקיד של השופר? לעורר את האדם מהשינה. לכאורה השאלה נשאלת ושאלו אותה רבים וטובים. אם באמת אנחנו רוצים להתעורר בתשובה, כי הגיע ראש השנה ואנחנו צריכים להתעורר, יבוא הרב, יעמוד הרב הרצל על הבימה, ייתן לנו מוסר במשך חצי שעה קודם תקיעת שופר, ויגיד לנו איזה דברים אנחנו צריכים לחזור בתשובה עליהם, וכולנו נחזור בתשובה. למה הקדוש ברוך הוא אמר לנו לתקוע בשופר? מה העניין שהשופר הוא זה בעצם שבא לעורר אותנו בתשובה? מה יש בתקיעת שופר יותר מאשר אמירת הדברי תורה? כשאני אומר דברי תורה ואני אומר דברי מוסר, נתעורר כולנו יחד. האמת שאנחנו עושים גם את שניהם. קודם שתוקעים בשופר, רב בית הכנסת, רב המקום או שליח הציבור שנמצא באותו מקום, או גבאי או אחד מנכבדי העדה, עומד ועומד דברי כיבושין, גם ביום הראשון וגם ביום השני. וזה לא משנה מי יושב לידך. בין אם נמצאים שם האנשים הכי פשוטים, לבין אם נמצאים שם הרבנים הכי גדולים, צריכים לומר דברי כיבושין לפני תקיעת שופר. מאיפה למדנו? היה בזה מעשה, אספר לכם סיפור. היה בירושלים גאון הקבלה, השדה, רבנו שאול דווק הכהן, הוא היה גרוש עדת המכוונים. הוא היה מחלב שבסוריה, עלה לארץ והיה ראש עדת המכוונים. היו לו כאבי עיניים מאוד חזקים, ואחד הפעמים כשהוא הלך לרופא עיניים היה רופא ישמעאלי. הרופא ישמעאלי הזה אמר, למה החכם הזה צריך לראות? אני אעבר אותו. הוא לקח סם שמעבר, תפטף לו בעיניים, במקום להתרפות, יצא משם העיוור. ואף על פי כן, הוא היה אדם צעיר, כל התורה שהוא למד לפני הוא זכר. פלא פלאות. והנה שנה אחת, ביות הגאון רבנו עזרא עתיה, בגיל 25 לערך, הוא היה כל יום לומד עם הרב השדה במשך כשעתיים. השדה, כמו שאמרתי לכם, הרב שאול דווק הכהן, היות הוא היה עיוור, הוא לא יכל להסתדר לבד. אז הבנים שלו כבר גדלו, כל אחד הלך למקומו. אני עוד זכיתי לראות את הבן שלו, ועוד הייתי אצלו וסיפרתי לכם כמה דברים נפלאים מה ששמעתי מהבן של השדה. והוא היה איתו משמש בקודש, המשמש בקודש הזה קראו לו רבי יעקב דווק הכהן. זה דווק וזה דווק, הם היו משפחה. רבי יעקב דווק הכהן הוא היה מאותם היחידים שתמכו בחכם עובדיה, כשהחכם עובדיה היה צעיר ולא היה מפורסם, הוא היה תומך בו חודשית
בשביל שיהיה לו מה לאכול. הייתה עניות מאוד גדולה בירושלים. הרב יעקב דואק כזה שהיה משמש בקודש של השדה, הוא הסבא של דודי. בקיצור הדברים, הרב עזרעתיה היה לומד כל יום כשעתיים תלמוד לפני השדה. והשדה הכל בעל פה. מפרש לו הכל. והנה הגיעו ימי חודש אלול, כמו שאנחנו עכשיו. השדה אומר לו, תשמע, עוד חודש יבוא ראש השנה. אני רוצה אתה תתפלל איתי. אמר לו הרב, בסדר. לשבוע הבא עוד הפעם. אומר לו השדה, תשמע, עוד שלושה שבועות יבוא ראש השנה. אני רוצה תבוא תתפלל איתי. למה? הוא היה רוצה שהוא יזכה להתפלל עם המכוונים. הרי הרב שרעבי עליו השלום היה אומר, שאפילו אם אדם לא מכוון את הכוונות של הארי והרשש, כמונו, אנחנו אנשים פשוטים. אבל אם אנחנו מתפללים בבית הכנסת שיש שם 10 מכוונים, זה נחשב כאילו גם אנחנו כיווננו. כמו, עשו סיום מסכת. גם מי שלא למד את המסכת, אם היה בסיום, נחשב לו כאילו סיים. גם בחינה כזאת היא בתפילה, בתפילה זה קצת הרבה יותר, כי בתפילה זה כוונות, וברגע שיש 10, אז כל הציבור ניגר אחריהם. אז ככה. טוב, והנה הגיע ראש השנה, בא הגאון רבי עזרא עתיה, להתפלל עם המקובלים. מי היה מתפלל שם, אתם יודעים? גדולי עולם, גדולי המקובלים של ירושלים, לפני כ-80-90 שנה, עוד קודם קום המדינה, היה שם הגאון המקובל, רבי יעקב מונסה, זכר צדיק וקדוש לברכה. היה שם הגאון הגדול המקובל, רבנו יעקב חיים סופר, בעל הקף החיים. גדולי עולם, גדולי המקובלים, החלבים, העיראקים, הפרסים, הבוכרים, הגורג'ים, כל מיני עדות, כולם היו נקבצים, באים להתפלל במניין הגדול של המקובלים. אני זוכר לפני כמעט 30 שנה, בילדותי, היינו הולכים כל מוצאי שבת לשיעור של ראש הישיבה, מרן הגאון חכם משה צדקה, שיבדל לחיים טובים וארוכים, והוא סיפר לנו פעם אחת, שבילדותו, כשהוא היה ילד קטן, הוא אומר, הם היו באים להתפלל שם, במניין של המקובלים, הוא אומר, וכל שבת, יש לך שם איזה 50 או 60 מקובלים, כולם נמצאים עם גלימות, ורק לוקח בערך חצי שעה לצאת מבית הכנסת. למה? כי הבנים של כל המקובלים, כולם באים, הילדים שלהם באים להתפלל. אז כל המקובלים היה להם מנהג שכל ילד הולך לכל הרבנים לקבל מהם ברכה בליל שבת. אז כל הילדים של כל הרבנים, כל אחד הולך לזה ולזה. הוא אומר, זה היה לוקח בערך מחצית שעה רק הברכות. שהיינו מתברכים מהחכמים, פלא פלאות. רק לדמיין את זה במחשבה, כמה זה מעורר לנו את הלב לכיסופים להשם יתברך. נחזור, הגיע היום ראש השנה, הגאון המקובל, השדה, היה עומד בתפילה בכוונות, מעמוד השחר שמתחילים תפילת שחרית, עד זמן רבנו תם, של מוצאי ראש השנה, זה היה משחרית לשופר, מהשופר למוסף, מהמוסף עושים קידוש סעודה קטנה וישר מנחה תשליך רבנו תם ערבית. ברוב שהיו שעות והיו הכוונות, זה לוקח הרבה זמן, לכן אתם יודעים המקובלים לא אומרים את הפיוטים שאנחנו אומרים אותם, המבורך שואף כמו עבד, שופט כל הארץ, אלוהי אל תדינני, הם לא אומרים את זה, לא רק כי הם לא רוצים, לא שהם לא רוצים את זה, אין להם זמן מתי להגיד את הפיוטים. מרוב שהכוונות זה לוקח זמן לכוון, בפרט המקובלים שמכוונים בכלליות, או בפרטיות, תלוי, אלה כך ואלה כך, אלה שמכוונים בפרטיות זה לוקח ממש, תודה, זה שם שם. זה עד שאתה הופך דף, זה זמן, רק התקיעות שופר, אתה יודע כמה זמן זה לוקח? אני התפללתי עם המקובלים, אני יודע בדיוק כמה זמן זה לוקח, זה שעות על גבי שעות.
טוב, הגיעו לתקיעת שופר. מה עושים לפני תקיעת שופר? אומרים פסוקים, נכון? על האלוהים בתרועה, אדוני, בכל שופר. אומרים את הפסוקים של השופרות. אחר כך, מפייטים את שערי רצון להתפתח. עוקד והנעקד והמזבח. סיימו את זה, מיד מה צריכים להתחיל? את השופר. השדה אומר, נו, בכבוד, הבעל תוקע. כולם יושבים. אז אמר להם, לחכמים, למה אתם יושבים? עכשיו הגיע הזמן תקיעת שופר. אתם יודעים כמה זה חשוב להזדרז עם השופר ולא לעכב אותו? תכף אני אראה לכם, זה כתוב בזוהר, שלא כדאי לעכב את התקיעה. כמה שיותר מוקדם, יותר מעודר. בין על פי הפשט וכל שכן על פי הקבלה. למה? רוצים לבלבל את השטן. איך השטן מתבלבל? על ידי שאנחנו תוקעים בשופר. כי כשאנחנו תוקעים בשופר פה בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא תוקע בשופר למעלה. כי הקדוש ברוך הוא הרי מקיים את כל התורה כולה. אז כשהוא תוקע בשופר, השטן חושב שעכשיו מגיע הזמן התחייה ושוחטים אותו. לכן באותו שעה השופר מעורר את מבלבל את השטן, שהוא חושב כאילו עכשיו הגיע הזמן הגאולה. טוב. ואז הם אומרים לו, הרב, אנחנו רוצים שתגיד לנו דברי כיבושין, תגיד לנו דברי מוסר. אומר להם השדה, אני, הוא היה ראש החבורה, אני אגיד לכם דברי מוסר, דברי כיבושין, כולכם כאן מקובלים, כולכם כאן קמים חצות כל לילה, כולכם כאן עושים תעניות וסיגופים, כולכם כאן שומרים את העיניים, קדושים, תאורים, עבדי השם, בעלי רוח הקודש, בעלי השגה, מגידים מתגלים לכם. אני יכול להגיד לכם דברי כיבושין? בכבוד. בעל התוקע, ברשות מוריי ורבותיי. לא אמרו דברי כיבושין, לא אמרו דברי מוסר, וככה הלכה כל התפילה. למחרת, מגיע השדה, ואיך שמסתיים תפילת שחרית, אומרים את הפיוט של עת שערי רצון להיפתח, כי מנהג ירושלים, אתם יודעים, לא אומרים עם אפס רובע כן, אלא גם ביום הראשון וגם ביום השני, אומרים את שערי רצון להיפתח. ככה המנהג. יש נוהגים אחרת. יש נוהגים, ביום הראשון אומרים את שערי רצון, וביום השני אומרים עם אפס רובע כן. אבל הרבה מעדות מנהגי ישראל, גם הבבלים ככה נוהגים, שבשני הימים אומרים את שערי רצון להיפתח. אבל היום, בגלל המחזורים שכתבו את שני הפיוטים, אז אלה אומרים את זה ביום הראשון, וביום השני אומרים עם אפס רובע כן. אבל עם אפס רובע כן, אנחנו אומרים את זה כל 40 יום. אז איזה התחדשות יש בזה בראש השנה? אף על פי שאדם אומר את זה בהתעוררות הלב, גם שם זז לו משהו. אבל אף על פי כן, איך שאדם נוהג זה טוב. התחילו את הסליחות כבר למטה, אני רואה. אשריהם ישראל. טוב, בקיצור, אמר להם, והנה למחרת, איך שסיימו את שער רצון להיפתח, נכון, מה הסוף? ינון ואליה, אני שולח. עוד לא אמרו ינון ואליה לי שולח, עמד השדה, והתחיל להגיד דברי כיבושים. וכל כך אמר דברי התעוררות, עד שהאנשים, מה קרה? התחילו לבכות. אתם יודעים, הרבנים, הקדמונים, לא היו מעריכים הרבה זמן בדרשה. הם היו אומרים דבר קצר, אבל קולע, עד שמעורר את כל העם לתשובה. כמו שהיה בזמן רבי אהרון מצ'רנוביל. מרוב העומס של האנשים, אז אמרו, באים הרבה קהל להתפלל, אין מקום, הכל דחוס, עומדים צפופים, אז פתחו את הארובה, עשו חור בגג, בשביל שאנשים יעמדו בגג לשמוע את התפילה. ועיד, אחד האנשים שנשארו מאותו הזמן של רבי אהרון מצ'רנוביל, הוא אומר שהוא היה ילד באותו הזמן, ומרוב הדוחס, הוא אומר, הוא התעלף. אז לקחו אותו, אמרו, ישימו אותו במקום שיש אוויר. איפה היה אוויר? איפה שהיה ערובה, איפה שפתחו. הוא אומר, שמו אותו שם, הוא אומר, והוא זוכר,
שכשרבי אהרון מצ'רנוביל אמר דבר תורה, הוא אמר דבר תורה קצר מאוד, אולי נראה אותו בהמשך, הוא אומר, אבל כשהוא אמר את הדבר תורה, כל כך אמר אותו בדברי התעוררות, הוא אומר, אני מעיד בפניכם, שהפנים שלי והבגדים שלי, התרטבו מהדמעות של אלה שהיו בגג, מרוב הדמעות שהם בכו. זה נשמע לנו איזה משהו בדיוני, אה? אבל הוא אומר, ככה ממש ככה היה. הוא אומר, השדה אמר דברי כיבושים, וכל המקובלים בכו. ואז שבכו, ישר התחילו לשמוע את השופר. טוב, אחרי התפילה, ליוו את הרב השדה. אמרו לו, כבוד הרב, תורה היא וללמוד אנחנו צריכים. אתמול שאמרנו לך, הרב, תגיד לנו דברי תורה, מה אמרת? אתם לא צריכים, אתם מקובלים, אתם תלמידי חכמים. היום לא ביקשנו, ועוד לפני שסיימנו את הפיוט, כבר אתה עמדת להגיד לנו דברי כיבושים. אמר להם, כי בליל שני של ראש השנה, בלילה כשהלכתי לישון, באו אצלי בחלום וכעסו עליי בשמיים, ואמרו לי, למה אתה מנעת מהם לומר דברי כיבושים? למה לא אמרת להם דברי מוסר? אומר, ואמרתי להם, הם מקובלים, אלה צדיקים, אלה קדושים. אמרו לו, ואף על פי כן, אתה לא יודע על מי נגזר איזשהו גזרה, אפילו שהוא צדיק, אבל אולי נגזר עליו איזו גזרה לא טובה בר מינן, ועל ידי הדברי כיבושין שאתה היית אומר, כולם היו מתעוררים עוד משהו בתשובה, וזה היה ממתיק מעליו את הגזרה. אומר, לכן היום עשיתי תשובה, ומיד אמרתי דברי כיבושין. לכן אני אומר, דברי כיבושין בראש השנה, לפני התקיעות, זה דבר מאוד מאוד חשוב. גם אני בישיבה, שברוך השם כמה שנים אני הייתי שליח ציבור, אז היה שנה אחת שכמעט ולא היה זמן כבר. אז הנה, ניגשתי לראש הישיבה, ואמרתי לו, הרב, אפילו כמה דקות צריך להגיד דברי כיבושין, אנחנו נשמח לשמוע. אומר, כן, יהיה זמן, ואתה תדע להסתדר עם השעון. אמרתי לרב, אל תדאג, אנחנו נסתדר עם השעון. גם בנעילה, כך אני אומר לו. השנה האחרונה, הוא לא חשב להגיד כבר דברי תורה בנעילה, כי היה מנחה ארוכה וסליחות. אמרתי לו, הרב, אל תדאג, אנחנו נסתדר גם עם הנעילה, וגם עם הדברי כיבושין. זה מאוד מאוד חשוב. קודם לכן, כשאני הייתי רב בית הכנסת, בטבריה, אז גם במקומות אחרים שהייתי חזן, אף פעם לא ויתרתי על דברי כיבושין. הייתי צריך גם לדרוש וגם להתחזן. היום אני רק שליח ציבור, ודברי תורה, דברי כיבושין, אני משתדל להגיד לעצמי, וגם שומע זה מועיל הרבה מאוד. גם לשמוע זה טוב, לא כל הזמן רק להגיד. אז זה תראו כמה התעוררות הלב באותו שעה, כמה זמן היא נצרכת. עכשיו מה שאלנו? שאלנו שאלה, למה צריך את השופר? הרי אם יש איזה חטא, בא החכם ואומר לנו דברי כיבושין, אז זה מספיק. נחזור בתשובה, למה צריך לתקוע בשופר? הרבה תירוצים יש. אבל אחד הפירושים, כותב אותו, תלמידו של רב לוי יצחק מברדיצ'וב. בעל ספר אור המאיר, רבי זאב וולף מז'יטומיר. הוא אומר דבר נפלא מאוד. הוא אומר, תראה, אם עכשיו יבוא הרב ויגיד דברי תורה על עניין של ביטול תורה, יבואו התלמידי החכמים ויגידו, אנחנו לומדים תורה, מתמידים, זה לא בשבילנו מה שהוא אמר. אם הוא ידבר על חסד, יבואו נכבדי העדה, יגידו, אנחנו משתדלים לתמוך כל חודש, כל שבוע משתדלים לתמוך תלמידי החכמים, נותנים צדקות, עושים חסדים, נותנים ארגזים. הוא אומר, מה הוא ידבר איתנו על התפילה? יבואו אלה בעלי העבודה שמעריכים בתפילה, זאת אומרת, בדברי כיבושין, מה שתגיד, תמיד זה לא יהיה דבר ששווה לכולם. כי מה שנדבר, תמיד יש איזה כמה שהם בסדר. אז מלא זה לא דבר שהוא שווה להכל. הוא אומר, בא השופר, וכשהוא מעורר את האדם, הוא מעורר אותו להכל. הוא לא מעורר אותו אך ורק לדבר מסוים. רק לתורה, או רק לתפילה, או רק לצדקה, או רק לחסד. השופר בעצם זה שפרו מעשיכם. עכשיו אתם יודעים שבדורות הקדמונים, ועד היום בהרבה מקומות זה ככה, לא היו תוקעים בשופר לפני שהציבור היה בוכה. והסמיכו על זה את הפסוק, בשמך יגילון כל היום.
כותב הגאון הקדוש המקובל האלוקי רבי עמנואל חי ריקי, השם יקום דמו, היה מגדולי המקובלים בישיבת בית אל, וכשנסע לאסוף צדקה לעניי ארץ ישראל, אתם יודעים, הרגו אותו. והיה במשך כשבוע מוטל ככה, בלי מקררים, בלי כלום, ונשאר שלם. אחר כך פתחו את הסידור שלו, ראו שהוא כותב שמה, שנגלה לו בחיזיון לילה, שהוא היה נשמת משיח בן יוסף, ולכן הוא נהרג על קידוש השם. אז הוא כותב, בחיבור שלו על התהילים, חזה ציון, בשמך יגילון כל היום, ראשי תיבות בחייה. למה באמת היו נוהגים לתקוע בשופר, ולפני שתקעו בשופר היו בוכים, היו מתעוררים? אספר לכם סיפור. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, בשנה אחת מספרים, הוא אומר, הוציא קרוז, הוא היה הרי לא רק האדמור של ברדיצ'וב, הוא היה רב העיר ברדיצ'וב. כשהוא הגיע לברדיצ'וב, אז הוא אמר איזה שנה אחת, אני רוצה תוקע. תוקע מיוחד. אתם יודעים שעל פי הקבלה, הזוהר כותב בויקרא בדף י' ח', משמע ממנו, שהבעל תוקע צריך להקפיד עליו יותר מאשר השליח ציבור. עד כדי כך, תראו כמה חשיבות התקיעות. והנה, רבי יצחק ברדיצ'וב אמר, כל מי שיודע לתקוע, יבוא ויתקע בשופר. והנה הגיע כל אחד ושופרו בידו. טוב, מגיע איזה מישהו, אומר לו, הרב לוי יצחק, אתה יודע לתקוע בשופר? אומר לו, בטח הרב, מה זה שופר מודר? הנה הרב תשמע, תוקע לו תקיעה, שברים, תרועה, תקיעה, תשה, תרת, עושה לו 30 קולות. מה זה קולות? התפעל. הוא היה בטוח כבר שהרב שלוקח אותו. שואל אותו רב לוי יצחק ברדיצ'וב, תגיד, כשאתה תתקע בשופר, מה אתה תכוון? מה תכוון שם? אומר לו, מה אני אכוון? אני אכוון כוונות של התקיעה, של השברים, של התרועה. התקיעה זה ישר, השברים זה שבר קטן, אחרי זה התרועה זה שבר גדול, בקיצור. אמר לו, טוב, אם אני ארצה אותך, תשאיר את הכתובת, אנחנו נקרא לך. יום אחרת נכנס אדם אחר שהיה מהמקובלים של העיירה. אומר לו רבי יצחק ברדיצ'וב, נו, אתה יודע לתקוע בשופר? אמר לו, בטח, אני גם יודע את הכוונות של הארי, הרב יכול לבחון אותי. בהתחלה זה חסד, אחרי זה זה גבורה, אחרי זה זה תפארת. מתחיל להגיד לו, תקיעות מיושב, תקיעות מעומד, תקיעות של החזרה. יצחק ברדיצ'וב התפעל. אמר לו, תגיד, וכשאתה תתקע בשופר, מה תכוון? אמר לו, אני אכוון את הכוונות האלה. בתקיעה נכוון החסדים, בשברים נכוון את הגבורה, ובתרועה נכוון את התפארת. אמר לו, טוב, תשאיר את הפרטים שלך, אם אני ארצה, אני אחזור אליך. בקיצור, וככה היו כל בני העיירה, כל אחד מגיע עם שופרו בידו. טוב, ולבנתיים, עדיין רב לוי יצחק ברדיצ'וב לא בחר את הבעל תוקע הרצוי לו, לעיירה. עד שהגיע איזה בן אדם אחד, אמר לו, רבי, אני רוצה להיות התוקע בשופר של הרב. אמר לו, תגיד, ומה אתה תכוון? אמר לו, תראה רבי, אני יש לי 3 בנות. כן? יש לו כמה בנות מבוגרות, שהם עדיין לא התחתנו. ואני כל יום מתפלל עליהם, כל יום אני מבקש מהקדוש ברוך ריבונו של עולם, תשלח להם את הזיווג. קשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף. ועדיין לא נושעתי. אומר לו, ולכן כואב לי עליהם, וכואב לי גם על הצרות של כל עם ישראל. כל אחד והפקלח שלו, כל אחד והסקית צרות שיש לו. אומר לו, ולכן הרב, כשאני אתקע בשופר, אני אכוון ריבונו של עולם, יהי רצון, שכל עם ישראל צריך את הישועה שלו, כל אחד, הבנות שלי, הזיווגים שלהם, והעניים, יקבלו את הפרנסה, כל אחד שלו את הישועה. אומר לו, רבי יצחק ברדיצ'וב, אותך אני רוצה שתהיה בעל תוקע אצלי. הוא לא מחפש כוונות הרשש וכוונות הארי.
הוא רוצה כוונות פשטיות, מה? הוא רוצה רחמן עלי בבעיה. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב של היהודי, איך הוא תוקע בשופר, שיהיה אכפת לו מהשני. תקעו בחודש שופר, ראשי תיבות שבת, נכון? תקעו תו בחודש בית שופר, שבת. תקעו בחודש שופר, מה יש בשבת? הכל נעשה מאליו. כבר הכנו את הכל והכינו את אשר יביאו. והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו. כבר הכינו את הכל. שבת זה זמן של רוגע, זמן של מנוחה. תקעו בחודש שופר, התקיעת שופר צריכה להיות אצלנו, שיהיה אכפת לנו מהצרות של החברים שלנו. כל שכן מהצרות של כללות עם ישראל. אבל שנחשוב על על הסביבה, על הסביבה. ההוא יש לו בת תקועה. השני יש לו בן שירד מהדרך בר מינה. השלישי קשיי פרנסה. וכל אחד בדברים הפשטיים. אתם יודעים שעשינו סדרה על תפילת הכהן הגדול ביום הכיפורים. אחד הדברים המיוחדים שאני הבאתי שם, שרואים שהכהן הגדול, גמרא ביומא דף נ"ג עמוד ב', מה הכהן הגדול היה מתפלל ביום הכיפורים? תשמע, הוא נכנס לפני ולפנים. מה הוא מבקש? רוב הבקשות שלו על הפרנסה של עם ישראל. על הפרנסה של עם ישראל. מה הוא היה מתפלל? כך הוא אומר. מה הוא מבקש? אם שתהיה שנה זו גשומה ושכונה. אם שכונה, תהיה גשומה. וליעדי עבד שולטן מדבית יהודה, ולא היו עמך ישראל צריכים לפרנסה זה מזה, ולא תיכנס לפניך תפילת עוברי דרכים. לפי הגרסה של הגמרא שלנו, הוא היה מתפלל בעצם ארבעה דברים, שמתוכם שלושה מהם מהם על הפרנסה. וכל המפרשים שאלו, אתה נמצא האדם המקודש, ביום המקודש, בזמן המקודש, במקום הכי מקודש לעם, מה אתה מבקש? על הגשמיות. אומר רבי ישראל מסלנט, הגשמיות של החבר שלי, זה הרוחניות שלי. זה כמו שפעם, רבי ישראל מסלנט, יש לו הרבה סיפורים כאלה, על הבן אדם לחברו שלו, שהוא אומר שפעם אחת בליל כיפור, כל הבית הכנסת חיכה לו לקל נדרה, והוא לא הגיע. וכבר נהיה תלחה לציבור הגדול, וחיכו וחיכו וראו שכבר הגיע שעה מאוחרת, וכבר שקעה חמה, והגיע רבנו תם, אז התחילו את התפילה. וכשסיימו את התפילה, חיפשו איפה הרב נמצא, פתאום ראו אותו יוצא מאיזה בית. אמרו לו, כבוד הרב, איפה היית עד עכשיו? חיכינו לך בתפילה, איפה התפללת? אמר להם, התפללתי יחיד היום. אמרו, למה התפללת יחיד? יום כיפור! אמר להם, עברתי בדרכי לבית הכנסת, שמעתי מאיזה בית, קול של ילד בוכה. ואני ממשיך ללכת, ואני שומע אותו בוכה. אמרתי, אם אמא שלו נמצאת, בטח היא תרגיע אותו. אם אמא שלו לא נמצאת, סימן שהילד בוכה. באתי, נכנסתי לבית, הבית היה פתוח, אני רואה שהזוג הלכו להתפלל, והשאירו את הילד הקטן, בוכה לבד בבית. אמרתי, האם רצון השם שאני אבוא להתפלל בבית הכנסת, במניין, בציבור, אני אתפלל ויהיה הצדיק הגדול במדינה, בזמן שהילד של השכן שלי בוכה. עכשיו, אם אדם פשוט היה עושה את זה, תשמע, מדובר פה על אדם גדול בישראל. איך פעם בעל התניה, מסופר על בעל התניה עם הצמח צדק. הצמח צדק, הוא היה הנכד של בעל התניה. אז פעם הבן שלו הקטן, היה בוכה, והצמח צדק היה כל כולו איפה הוא נמצא, בתוך הלימוד. אז הוא מרוב שהוא התנתק, היה לו, כל החושים שלו היו משועבדים לתורה, אז הוא לא שמע את הבחיות של התינוק שלו. אז בא לתניה, סגר את הספר, וירד לתינוק, ירד לתינוק. פתאום הצמח צדק ראה את בא לתניה, תופס את התינוק. אמר לו, מה זה? אמר לו, לא. הוא אמר לו, תשמע, הילד שלך, התינוק שלך בכה. הלכד, הבן שלו, הוא בכה. אומר לו, כבוד הרב, מה אני אעשה? הייתי טרוד בלימוד. אמר לו, גם אני הייתי טרוד בלימוד.
אבל בכי של ילד יהודי, גם כשאתה לומד אתה צריך לשמוע. לא יודע אם ראיתם פעם, אבל יש סרטונים שרואים את הרב עובדיה, איך שהוא משחק עם, עם הנכדים שלו, עם התינוקות, בני שנתיים, שלוש, ארבע, משחק איתם, אתה יודע, עם הגלימה, עם הכל, כשהוא כבר בגיל 90. אתה רואה אותו משחק עם התינוק, אומר לה, יופי, הנה את עולה מדרגה, יורדת, קופצת, עולה, עולה, קופצת, יורדת. אדם מהצד אומר, רגע, זה גדול ישראל, כתב למעלה מ-50 ספרי הלכה, גדול הדור, מה הוא מוצא לו זמן לשחק עם הנכדה שלו? תגידי, אני לא מבין. מה, הילדה הזו אשמה שאתה גדול הדור, היא לא אמורה לקבל את היחס האישי שלה? זה באמת מראה לא רק אדם שלומד תורה, אלא מראה מה התורה מלמדת אותו. אני סיימתי את השס, אבל מה השס, מה השס לימד אותי? אותי. זה הגדולה. עכשיו, לכן, כשמגיע ראש השנה, ואנחנו מכינים את עצמנו לקבל את לשמוע את כל השופר, אז יש הרבה הרבה היבטים בעניין הזה, בהסתכלות הזה של השופר. אבל בואו נראה ברשותכם בעזרת השם, זה דבר נפלא מאוד, שהזוהר הקדוש בפרשת ויקרא בדף י"ח כותב על זה. אז קודם כל הזוהר פותח במשל. הזוהר אומר, היה מלך אחד, שכעס על אחד מעבדיו. ואותו המלך, אומר הזוהר הקדוש, רצה בכעס שלו להרוג את אותו בן אדם. היה שם אחד מחכמי המלוכה, היה איזה איש אחד חכם, ואומר לו, בבקשה, אנא ממך, תמתין, אל תרתח, אדוני, לאט לאט. אמר לו, רבנו, בסדר, אני אמתין. והנה אחרי זמן, וחמת המלך, שכחה, בטח, שתית מים קרים, נרגעת. ואז הוא בא לאותו איש חכם ואומר לו, תודה רבה שאתה הצלת אותי משפיכות דמים. הלא זאת מה שאמרה אביגיל למי? לדוד המלך, אתם זוכרים? עשיתם אתמול סיום ספר שמואל. רוני, אתמול עשיתם סיום ספר שמואל. מה אביגיל אמרה לדוד? אומר רבי, אומר, מה הוא אומר לו שמה? כל זאת, מה? ולא תהיה לך זאת לפוקה. למה? אביגיל ראתה ברוח הקודש, אומרת הגמרא במגילה י"ד, שהם אמורים להתחתן בסוף ביחד. היא הייתה אחת משבע הנביאות. אז למה את לא ממתינה? למה? תמתין. אל תהרוג את נבל הכרמלי. ואז בסוף אתה תתחתן איתי. בסוף מה הוא מודה לה? אומר לה, תודה רבה לך שאת הצלת אותי. היטבת חסדך איתי. איזה לשונות שם כתוב. אז אומר הזוהר הקדוש, אילו האדם הכועס, אם לא הזה החכם היה איתו, מה היה קורה? היה הורג סתם את הבן אדם. אבל זה שלאט לאט היה איתו, שכח הרוגז, נכון? אומר הזוהר הקדוש, שימו לב איזה דבר נפלא מאוד. אומר, זה מה שאנחנו עושים בעצם בראש השנה, בשמיעת כל השופר. שימו לב. לברנש דבר הגיז והגר וזיין גרמה ונפג ורוגזה לקטלה לבני נשרם. חד חכימה קם על פתחה ואחיד בה, אמר אין מלילה אחיד בידין צבית תקף בי. הקתולה בבני נשא השתקח בעוד נתתקף עודה בדה ואחידה בדה הצטנן רוגזל דנפק לקטלה נפק להוכחה מנסבין רוזה ותוקפד דינה דהו ברנש ומדה דקיימה פתחה. עד כאן היה המשל. מה הנמשל? כך אמר קודשה בריחון ישראל בלילה תדחלון הענה קיים על פתחה ולזדר זו בהיומה ואבו נחלה ובמה בשופר
דאי השתקח כל שופר כדקיות ומכוונה בלטעתם. ההוא קלה סליק ובטעת רעבן וקיימה במשכנה דעקב. ועל דבא אלה הסדרה בשופרה ולמין דבא וקלה ולכוונה ב... שמעתם איזה נפלא? אומר הזוהר הקדוש, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, מגיע ראש השנה, מה זה ראש השנה? זה זמן של תוקף הדינים. הלבנה מחוסה בו. הגבורה, מידת הגבורה, יצחק מתעורר, זה יום הדין. על האלוהים בתרועה. מידת הדין, שם אלוקים מתעוררת בו. אז אתם רואים שיש דינים, אז אתם מפחדים. אומר להם הקדוש ברוך הוא, אל תפחדו. למה? הענה קיים על פתחה. אני עומד על הפתח. יש היכל. עומדים המקטרגים, רוצים להוציא עכשיו את תוקף הדינים, בום! להשתלט חס ושלום על האנשים. אומר להם הקדוש ברוך הוא, אל תפחדו עם ישראל. למה? אני שומר על הפתח, כביכול, שהדינים האלה לא יצאו החוצה. אתם יודעים איזה גדולה זאת? אבל מה? הזדרזו בהיומה ואהבו לי חילה. תזדרזו! אתם זוכרים מה אמרנו בהתחלה? שאנחנו נדייק מהזוהר הקדוש, שאפילו שכל היום קשר לשופר, אבל כמה שיותר מוקדם אתה מקדים את התקיעות, זה עוד יותר טוב. עוד יותר טוב. כמה שיותר מוקדם תקיעת שופר, יותר טוב. גם המחירות, לא אני אמשוך אותם. לעשות, אלה שיודעים הרי מראש, יש אנשים כל שנה יודע, הוא קונה כל שנה את הפטרת יום ראשון של ראש השנה. והוא קונה כל שנה את המשלים. יש הרבה בתי כנסיות זה ככה. באים הספונסרים, שבאמת זה זכות, גם לעלות לתורה, וגם לזכות את בית הכנסת, שהבית הכנסת מקבלת את הממון, יש להם יכולה לעשות הוצאות, גם בשביל התורה, בשביל הילדים, בשביל התהילים של שבת, בשביל הסעודה השלישית שעושים, בשביל כל מיני דברים, של הג'עלה של הבוקר, זה כל כך נפלא, זה עושה הרבה אחדות. אומר הזוהר הקדוש, אבל הזדרזו ביומה ואהבו לי חילה, ביום ראש השנה תזדרזו לשמוע את השופר, כמה שיותר מוקדם. הרב בן ציון אבא שאול סיפר, שהיה באחד השנים לא עליכם כשהוא היה חולה, אז היה צריך לעבור סדרת טיפולים בדיוק בתקופה של הימים הנוראים. אז תמיד תדעו שאף פעם שלא נצטרך, אבל מי שצריך לעבור איזשהו סדרת טיפולים או ניתוח, הרופאים מייעצים לו משהו, והוא יכול לדחות את זה בתקופה הזו של אחרי מי בן אלול עד אחרי שמחת תורה, תמיד עדיף לדחות את זה לאחרי שמחת תורה. למה? כי תשובה וצדקה ותפילה מעבירים את רוע הגזרה. יכול להיות שיעבור ראש השנה, יעבור יום הכיפורים, ייגזר עליך, שיסתדר לך אותו הדבר. לפעמים לא סובל דיחוי. מה שלא סובל דיחוי, תעשה מיד אפילו בתשעה באב. אבל מה שכן סובל דיחוי, זה בדוק ומנוסה, דברים מפורסמים, דברים ידועים, הרבה סיפורים היו בזה, על אנשים שראו להם, גילו להם דברים לפני ראש השנה, ובראש השנה יום הכיפורים חזרו בתשובה, התפללו מעומק הלב, וברוך השם, התפילות נענו. אז לגבי שופר, אפילו שכל היום קשר לשופר, כמה שיותר מוקדם יותר טוב. הרב בן ציון אבא שאול סיפר על עצמו שכשהוא היה בארצות הברית, אז חל ראש השנה, ושם היה צריך להיות בשופר. ועד שהתחילו את התפילה, ועד שהיה פיוטים, והמבורך כזה, והמבורך כזה, ועד שערי רצון להיפתח, כל אחד זה בית בפני עצמו. היום הרבה בתי כנסיות בירושלים עושים, את שערי רצון להיפתח, עוקד והנקד והמזבח, נכון, אמר לשרה כי המודרי, תתתת, שלוש, ארבע דקות סיימת, אבל בחוץ לארץ, גם אנחנו, לא לוקח לנו חמש דקות, אבל יש לך קטעים מסוימים, שאתה אומר אותם בנעימה, בהתעוררות הלב, בהשתפכות הנפש, איפה המחזור של ראש השנה? יש פה? מאחורה פה? פה? זה פה נמצא? לא פה? בקיצור, אז למשל, איזה בית ברוב מה שהתקבל ברוב עם ישראל
שאומרים אותו לאט לאט. אני למשל, כשהוא אומר את שערי רצון להיפתח, היות והיום אנחנו כשמתפללים, כולנו הרי כבר מגוונים. אתה בבית הכנסת אחד, זה לא משנה אם הכותרת זה צעירי קורדיסטן או צעירי אפגניסטן. יש לך קורדים, עיראקים, אפגנים, פרסים, גרוזינים, בוחרים, תימנים, כולם יחד. כולנו ברוך השם משתבח שמו, קיח, כל ישראל חברים, כולם ביחד כבר אנחנו מתפללים. לכן אני משתדל בפיוט הזה של עת שערי רצון להיפתח, לשלב כמה מנגינות של כמה עדות. אבל מה? כשאתה מגיע למשל, שיחו לאימי כי ששונה פנה. מה שהתקבל היום בעולם, קוראים לזה ירושלמי, אבל זה החלבים. אתה לא יכול לפספס. שיחו לאימי כי ששונה פנה. הבן אשר ילדה ל-90 שנה. היה לאש ולמאכלת מנה, ענה אבקש לה מנחם ענה, צר לי להם תבכה ותתייפח. אמרתי את זה, נכון? זז משהו בלב? משהו קל, קטנצ'יק. אבל אם אתה עושה את זה בניגון, זה קורדי מה שהרב עושה עכשיו. זה נוסח קורדי. נכון? אבל החלבים עושים שונה. וככה ירושלמים גם. שיחו לאימי כי ששונה הבן אשר ילדה ל-90 שנה היה שלה מנחם אנא צר לי להם תבכה תתייפח עוקד והמרקד והמזבח. הניגון, התועלת בו זה הרגש שמפטר למפרט לך על נמי הלב, להדגיש לך כל מילה, שרה אימנו, ילדה בן ל-90 שנה, הדבר הכי שמח בשבילה, פתאום איך הוא נהפך להיות לאש. אז זה מקבל משמעות, זה אחרת לגמרי, כשאתה מנגן את זה בהתעוררות הלב. אז מה רצינו לספר על זה? איפה היינו? הכנסנו כבר לניגון. שטבח שמו. אז זה בכל אופן, הזוהר כותב, אבל הזדרזו בהי יומה ואבו לי חלה. תזדרזו לתת לי כוח. אנחנו פה קטנים למטה, שנתקע בשופר, נותנים כוח כביכול הקדוש ברוך הוא. בבחינת תנו עוז לאלוהים. מה הכוח שאנחנו נותנים לו? להיות שומר על הפתח, שהמקטרגים לא יבואו וקטרגו על העבירות שלנו. ואז באותו שעה, ובמה בשופר, דאי השתקח כל שופר כדקה יאות,
אם נמצא כל השופר כראוי ומכוונים בו למטה, ההוא קל הסליק, הקול הזה של כל השופר עולה למעלה ומתעט רעבען. האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, נהיה להם כתרים מכל השופר שאנחנו תוקעים. וקיימה במשכני ידי יעקב, הם הולכים למשכן של יעקב. מה זה משכן של יעקב? רחמים. נכון, יש לנו חסד, זה אברהם. יש לנו גבורה, זה יצחק. ויש לנו יעקב, זה תפארת, זה מידת הרחמים. ונתן לך אלוהים רחמים וריחמך. מה זה רחמים? רחמים זה מידתו של יעקב. אז נכללים ברחמים. אומר הזוהר הקדוש, ועל דב האל הסדרה בשופרה, עול מידה והוקלה, הולכה ונבא. לכן צריכים להיזהר בתקיעת השופר, לדעת את הסוד של כל השופר. תראה איזה דבר. איזה דבר זה מצוות השופר. אומר הרב בן ציון, אבא שאול, אומר הוא נהיה חולה, נסע לארצות הברית, קיצור, איפה הם נמצאים? את שערי רצון להיפתח. אנחנו מה ניגענו? בית אחד, את שערי רצון. ועשיתי לכם אותו עוד מהר, לא ככה, בראש שנה עושים אותו יותר לאט. עם בכי, עם דמה. אז כל הבית, מפייטים לך, ואחרי זה המחירות הרבה זמן. ואז הדברי כיבושין הרבה זמן. הוא היה חולה והיה צריך לאכול. אבל אסור לאכול לפני, שאתה שומע כל שופר. והוא היה מחמיר על עצמו... לא רק לשמוע את השלושים קולות, אלא עד שישמעו, עד שיגמרו תפילת מוסף. אומר, ועד שסיימו תפילת מוסף בצהריים, הוא אומר, כמעט פרחה נשמתי. ככה אומר הרב בן ציון. לכן ראש השנה, רוב המקומות נוהגים נכון, שמתפללים תפילה מוקדמת. תמיד מי שמאחר, תמיד יש לו איפה למצוא. יש חבד, בשעה 10 מתחילים. תמיד אתה תמצא איפה להתפלל. אבל כדאי, כמה שיותר מוקדם שאדם מתפלל בראש השנה, הוא בפרט שופר. אתם יודעים, יש ספר מקדש מלך של רבי שלום בוזגלו. הבאנו אותו הרבה פעמים בשיעורים. המקדש מלך היה אחד מגדולי המקובלים במרוקו. הוא כתב חיבור על הזוהר. הוא כותב בפרשת אמור, שהוא מדבר על השופר, והיו הרבה מקובלים ככה באיטליה ובעוד מקומות שככה נהגו, שבעמוד השחר היו לוקחים את השופר ותוקעים בו 30 קולות. לא היו מחכים לתפילת שחרית וחזרה והפיוטים, אלא איך שמגיע הבוקר תוקעים בשופר. למה? כי מה אומר הזוהר הקדוש? אבל הסדר זו והיום אבו לחילה. כמובן שלכתחילה, תקיעת שופר, להמתין עד אחרי שיהיה נצח חמה. כי עיקר המצווה זה מי שיעיר היום, מי יהיה נצח חמה. עמוד השחר זה לא לכתחילה, זה רק בדיעבד. אבל אתה לומד מפה כמה זה חשוב העניין הזה של התקיעת שופר, שלא לא להמתין איתה. עכשיו, הרבה פעמים אנשים נמצאים בבתים שלהם. יש אנשים מבוגרים. הוא חולה, הוא לא יכול לבוא לבית הכנסת. הוא רוצה לשמוע 30 קולות של השופר. צריכים ללכת לשמוע, צריכים ללכת שיהיה חזן, בעל תוקע, שילך יתקע לו בשופר. כמה זה חשוב, כמה יש חשיבות. אפילו אדם פשוט, שיודע לקחת את השופר ולתקוע בו. אלא מה חשוב? לדעת את ה-30 תקיעות האלה, לא רק לתקוע בשופר. גם הבן שלי הקטן יודע לתקוע בשופר. מגיל 4 הוא יודע לתקוע בשופר. אז מה? זה אומר שהוא תוקע בשופר כהלכה? היה אצלנו בטבריה, יהודי אחד, אחלה בן אדם, מרוקאי, שיהיה בריא, למעלה מגיל 80. שיחיה. אולי עכשיו בגיל 90 כבר. אני מדבר איתכם סיפור לפני 10 שנים. אז הוא היה מתפלל איתנו בליל ראש השנה, ואחר כך בבוקר הוא צועד לאחד המלונות, שעל יד רבי מאיר בעל הנס, הולך ברגל וחוזר. אחרי זה הוא בא מתפלל איתנו מוסף. אני אומר לו, תגיד, למה אתה לא איתנו בשחרית ובשופר? אמר לה, בינה, חכם, אני תוקע בשופר. תראו, איפה? אומר לי, במלון פלוני אלמוני, מלון רימוני, מלון זה, כל מיני מלונות.
אמרתי, אני לא מבין מה, אתה עובד בזה, משלמים לך? חסבי שלום, אני עושה בשביל כסף, אני עושה לשם שמיים. אמרתי לו, אשריך, כל הכבוד לך, הלוואי כולם יעשו לשם שמיים כמוך. אמרתי לו, ומה אתה תוקע להם? אני עושה להם 30 תקיעות. התחלתי לדבר איתו בעדינות על ההלכות של תקיעת שופר, שמה שמרן כותב בסימן תו קופצדי, כמה זמן צריך שיהיה האורך של התקיעה, כמה זמן צריך שיהיה השברים, כמה האורך שיהיה התרועה, כמה תרומיתים, כמה שניות, כמה זמן בדיוק. הבן אדם עשה לי, פותח את ידיך ומזביע לכל חי רצון. זאת אומרת, יכול להיות שבן אדם יבוא אחרי 120, יגידו לו, אדוני, אתה שמעת שופר? מעולם לא שמעת, מעולם לא צאת ידי חובת תקיעת שופר. למה? לא עשית לפי ההלכה. צריך שבעל התוקע ידע את הלכות תקיעת שופר. כמה זה חשוב. נגיד, אתה עכשיו גבאי. אני אספר לכם סיפור שהיה איתי. לפני כמעט 14 שנה, כמו עכשיו, אלול, כמו לפני 14 שנה. שמעו אותי בסליחות באיזה מקום, בא אליי איזה גבאי של בית הכנסת חשוב, אומר, תשמע כבוד הרב, לא ידענו אתה חזן, אנחנו רוצים שתבוא אלינו, תעשה לנו, אני עם חברי הוועד, נשמע אותך שאתה עושה 3-4 קטעים, תעשה לנו המבורך, תעשה לנו ניגון של נקדישה, נראה, ואם מתאים לנו אנחנו ניקח אותך. טוב, אמרתי לו, אני בא. אני בא, שומעים וזה, טוב, אחרי 3-4 קטעים, טוב, תמשיך, תגיד לנו עוד קטע. סיכמנו 3-4. לא, לא, עוד קטע. טוב, בקיצור, שעה שלמה רוצים קטעים. מה, אני לא מבין. לא, רבנו, את המבחן עברת בקטע הראשון, רק היית לנו נעים, השארנו אותך פה שעה. אמרתי להם, טוב, עכשיו יש בונוס גם על זה. אבל אחר כך, אמרתי להם, תגידו לי, ומה עם השופר? אמרו לי, הרב, אל תדאג, יש לנו פה תוקע, חבל על הזמן. הוא תוקע פה מזמן הקמת היישוב. טוב, תביא, תביא אותו. אם אתם רוצים שאני אהיה החזן, וגם בעל תוקע, לא, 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 רק הרב חזן, יש לנו תוקע משנה. אתם רוצים אותי חזן, אין בעיה, אני רוצה לדעת לצאת את ידי חובת התקיעות. הבאנו את הבעל תוקע לשם. פותח את ידיך, מזליח לו חי רצון, הוא לא יודע בכלל מה זה לחוד תקיעת שופר. אז מה שווה? חשוב מאוד שבכל בית הכנסת, כאן ובכל מקום בעולם, שלוקחים שליח ציבור ולוקחים בעל תוקע, יכול להיות שהבעל תוקע הזה, הוא תוקע מצוין, אבל הוא לא תוקע לפי הלכה. ויכול להיות שהוא תוקע, אין לו תקיעות מי יודע מה, אבל הוא תוקע לפי ההלכה. קשה לו לתקוע, אבל הוא תוקע בסדר. יוצאים מדי חובה ממנו מהדרין. כי כתוב במשנה, כל הקולות קשרים בשופר. אנחנו אחרי התפילה, יש לנו בעל תוקע מיוחד, תוקע לנו בכל הסגנונות, לפי שיטת רשי, לפי שיטת רבנו תם, לפי מנהג התימונים, לפי מנהג, יש בזה מנהגים. מה? התרועה. התרועה למשל, אתם יודעים, יש 3 שיטות איך עושים את התרועה. היום התרועה הרגילה שהתקבלה, איך עושים אותה כולם? טו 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 טו, נכון? שאל אביך ויגד לך זקניך ויאמרו לך. הבבלים, הקורדים, הפרסים, רוב עדות ישראל לא עושים טו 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 טו. עושים לו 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 לו. הגמרא אומרת גנו הגנח, ילולד, יש פה שופר, אני אשמיע לכם את זה. יש פה שופר? אין. גנוח הגבלי נדר שיעור אחר, גנוח הגנח ילו ליליל. אז מה זה תרועה? אם תרועה זה הכוונה ילו ליליל, אז איזה שנייה צריך לשמוע לזה? של יללה. טו טו טו, זה לא נקרא יללה. הרב בן ציון אבא שאול היה מאוד מקפיד. אחרי התפילה, הוא היה רואה אנשים שהם עיראקים או פרסים או כאלה, היה אומר להם, אתם יש לכם מסורת. המסורת שלכם זה לא טו טו טו, זה לו לו לו. בואו אני אתקע לכם עכשיו 30 קיעות לפי המנהג שלכם. ככה היה. השלישי זה התימונים. הם אצלהם מה כתוב? ותייבב הם סיסרה. אז זה לשון יבבה.
אז הם עושים בו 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 בו, ככה זה נשמע, בו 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 בו. אז או טו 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 טו, או לו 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 לו, או בו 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 בו. וגם אתה יודע, התימנים, זה לא רק הם עושים בו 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 בו, הם גם מוזיזים את השופר בזמן שהם תוקעים. אנחנו למשל לא מוזיזים את השופר בכלל, אבל התימנים, אם תראו אותם שהם תוקעים בשופר, מלבד שיש להם שופר של יעל וזה, אבל הם תוקעים בשופר, הם עושים לו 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 לו, הם מוזיזים את השופר. וכשהם מוזיזים, זה נשמע יבו ויביב, יבבה. תראה, הדברים האלה, העיקר זה הכוונה לכוון את ליבו לאביב שבשמיים. אבל זה חשוב מאוד, שכבר אתה בא לשמוע כל שופר, תשמע שהשופר יהיה כמו שצריך. נסיים בדבר, על מה שדיברנו עכשיו, על העניין הזה של השופר, נסיים כמה חשוב מאוד העניין הזה של כל השופר, כמה זה חשוב מאוד, וכמה אדם יכול לזכות, כמה זה חשוב מאוד הזמן הזה של השופר. אמרנו שהרבה מנהגי ישראל ששומעים את השופר, אמרנו מה עושים לפני כן? אומרים דברי כיבושין ומעוררים את הלב לתשובה עד כדי בכייה, נכון? אמרנו למה כתוב בשמחה יגילון כל היום, אמרנו בשמחה יגילון כל היום, זה עניין של בכייה. אז אומר האם ראם את מיגור, הוא אומר דבר נפלא מאוד. הגמרא אומרת, אישה שהיא ראתה דם נידה, ראתה דם, באותו רגע היא נהיית נידה. אומרת הגמרא בנידה בדף למתת, הרדה מסלקת דמים. אתם יודעים כמה אנשים כאלה יש היום? המון. אני אומר לכם, כי אני מתעסק עם בתי הוראה שעונים תשובות לנשים על ענייני טהרת משפחה. מאז המלחמה, מהקורונה, אחר כך מהמלחמה, יש בנות צעירות שלפי הגיל שלהם באמת הן צריכות לראות דם, פתאום אין להם דם. כי מחבל היה להם ביישוב, חרדה, אומרת הגמרא, פחד, חרדה, יכול לסלק דמים. אומר האם באמת מגור, זה נקרא כל השופר. הרי האדם, העוונות שאנחנו עושים, זה נקרא דמים עכורים, דמים טמאים. כל השופר מה עושה? היתקע השופר בעיר ועם לא יחרדו, כך אומר הנביא עמוס. הרי שהשופר, מה הוא גורם? להרדה. אומר האם ראמת מגור, הרדה מסלקת דמים. ההרדה שבאה לנו על ידי השופר, היא מעוררת אותנו לבוא ולחזור בתשובה. והרשש כותב, והביא אותו הפלא העץ, שאפילו אדם שהחטיא את הרבים, החטיא את הרבים, נורא נוראות, מה יכול לחפר לו? ייסורים ממרקין, מיטה מחפרת, אם שומע את כל השופר כהלכה ועושה תשובה על ידי הזמן הזה שהוא תוקע בשופר, הוא יכול להמתיק מעליו גם את הדין הזה. ומוסיף הער ונחל ואומר שאדם ששומע תקיעת שופר בראש השנה, זה שווה כמו התקיעות שעם ישראל תקע בזמן שהיו ביריחו, ואז נפלה החומה על ידי התקיעת שופר. אומר ככה אדם, כל הדין והגבורה נהפכים לחסד ורחמים. סיפור אחרון וקצר, יש לי עוד כמה סיפורים, נספר היום סיפור אחד קצר קטן. מה זה כל שופר? היה רבי אלעזר רוקח, היו כמה חכמים בשם הזה, אבל אני מספר על חכם שהיה באמסטרדם, בהולנד, באמסטרדם, הוא היה בדרכו לעלות לארץ ישראל, הוא כתב חיבור עצום על המשניות, זה נקרא מעשה רוקח, חיבור על המשניות על דרך הקבלה. יש אותו, פירוש עצום ונפלא. מסופר עליו שהוא היה בדרכו לעלות, הוא היה בספינה לעלות לארץ ישראל, תארו לכם, מאמסטרדם לעלות לארץ ישראל בספינה של אז, לפני 400 שנה. זה לוקח חודשים. אז יש לך בפנים, הם עושים לך את החגים שם, שבתות, הכל זה שם. והנה באחד הזמנים כשנסעו בספינה, פגעה בהם רוח שערה שטלטלה את הספינה, וכמעט הספינה חשבה להישבר.
וכך היה להם כמה ימים של רוחות. ידעו יושבי הספינה שיושב להם בתוך הספינה יושב אדם קדוש, רבי אלעזר רוקח. אמרו לו, כבוד הרב, תראה הספינה כבר כמה ימים כמעט נשברה וכולם בסכנה, תעשה משהו בשביל זה. אמר להם, אתם יודעים, אנחנו היהודים יש לנו תאריך היום, התאריך שלנו היום זה ליל ראש השנה, עוד כמה שעות יאיר השחר, תביאו לי את השופר. הביאו לו שופר וכל הלילה המתין עד שיאיר השחר. ואיך שיאיר השחר, מיד בירך אשר כי נשענו צוטם וציוונו לשמוע כל שופר, תקע 30 תקיעות, באותו רגע הים נח מזעפו ונסעו על מי מנוחות עד שהגיעו לארץ ישראל. לימים הסיפור הזה התפרסם, ובא הרב הקדוש, רבי בונה מפרשיסרה, סיפר את הסיפור הזה לתלמידיו. מה התלמידים סיפרו? מה התלמידים הבינו מהסיפור? כמו שאני בטוח שכולנו הבנו גם. מה הבנת, רוני? למה? או שהשופר יש לו כוח סגולה, בדיוק כמו שהאפיקומן אתה זורק לתוך הים, נח מזעפו, יש כוח בשופר לבוא ולהמתיק זרות. זה ודאי נכון. אבל רבי בונה מפרשיסחה אמר שזה לא הייתה הכוונה של הרב הקדוש. נכון, הוא היה צדיק, הוא היה מלומד בניסים, אבל הוא הבין שאם הספינה הולכת להישבר, זה עניין של כמה ימים, כמה שעות, ופשוט הם נטבעים בתוך הים, ושלום עליך נפשי. הוא רצה להרוויח את מצוות כל השופר כמה רגעים לפני הסתלקותו. אומר רבי בונם, ואז בשמיים שראו איך יהודי מוסר את הנפש שלו לקיים מצווה, הוא שומע שעוד רגע הספינה הולכת להישבר, הוא לא חושב עכשיו איך אני אנצל, אלא הוא חושב איך אני אבוא לעולם הבא בלי לקיים את המצווה הזו. אמרו, אם כך נגלגל עליו את מידת הרחמים, ובזכותו כל הספינה ניצלה. וסגולה מאוד יפה, שאני אומר לכם בדוק ומנוסה, שראיתי הרבה אנשים שעשו אותה, ומקורה בדברי רבנו יוסף חיים, כל מי שרוצה לזכות בזרע הקודש של בר קיימא, שאשתו תקנה שופר, שוב עוד הפעם, הסגולה היא שהאישה תקנה שופר, ותבוא לבעל התוקע, ותגיד לו, בבקשה, אם אתה יכול לתקוע בשופר שלי 30 תקיעות, בראש השנה. אם יתקעו בשופר הזה, בעזרת השם יהיה להם פקידה. אז בשביל זה, היא לא תלך ל-100 שערים לקנות שופר של 100 שקל. צריכים לקנות שופר טוב, שגם הבעל התוקע יוכל להתאמן בו כמה ימים לפני, וגם לרצות אותו שהוא יסכים לתקוע בשופר. ובעזרת השם, כל עם ישראל יהיה לנו ישועה ורחמים לשמחה ולססון, לנו וכל ישראל אחינו וכן יהי רצון, ונאמר אמן. חזק וברוך, אביך המאמין קשה אומר.